באתר מדרג מדורגים טכנאי מערכות תקשורת ואלפי בעלי מקצוע נוספים לפי מאות אלפי ציונים של לקוחות קודמים. שלום, אני רומן, יש לי חברה למערכות תקשורת והבטחה. היום אנחנו נדבר על חיבור של מדפסת למחשב הביתי או לרשת הביתית. למעשה יש לנו שלוש שיטות מרכזיות לחבר את המדפסת אל המחשב. האופציה הראשונה היא כבל USB, האופציה השנייה היא כבל רשת לרשת הביתית, והאופציה השלישית היא בעצם חיבור של המדפסת לווי-פיי הביתי. אז השיטה המועדפת עליי והטובה והיציבה ביותר זה חיבור של המדפסת אל המחשב בכבל USB. ברגע שאנחנו נחבר את הכבל בין המדפסת למחשב, אנחנו נוכל להוריד את הדרייבר מהאינטרנט. הדרייבר זו בעצם התוכנת הפעלה שעוזרת למחשב לזהות את המדפסת, ואפשר להתחיל להדפיס. חלק מהמדפסות מגיעות עם הדרייבר מובנה, זאת אומרת שאפשר לחבר אותו, המחשב יזהה את המדפסת באופן אוטומטי. השיטה השנייה לחיבור המדפסת אל המחשב שלנו היא דרך הרשת הביתית. חלק מהמדפסות תומכות בזה וחלק לא. מדפסת שתומכת בזה, יהיה לה חיבור כניסת רשת במדפסת מאחורה, אנחנו נחבר כבל רשת, אנחנו נחבר את המדפסת אל הראוטר או לנקודת רשת שיש לנו בבית, המחשב שמחובר לאותה רשת יזהה את המדפסת, בחלק מהמקרים יהיה צורך להוריד דרייבר ולהתקין. בעצם ברגע שנחבר אותה אל הרשת הביתית ונגדיר אותה במחשב, אפשר מיד להתחיל להדפיס. השיטה השלישית, והיא הפחות מועדפת עליי, זה בעצם חיבור של המדפסת אל הווי-פיי. אנחנו נוריד את התוכנה של המדפסת, בין אם היא מגיעה איתה ובין אם לא. בהנחה והתוכנה של המדפסת לא תגיע יחד עם המדפסת, אנחנו נכתוב את הדגם ואת השם של המדפסת בגוגל, נוריד את התוכנה להתקנה, נתקין את התוכנה, ובעצם אנחנו נגיד למדפסת מה הקוד של הווי-פיי. הוא ייתן לנו רשימה של רשתות זמינות, אנחנו נבחר את הרשת המתאימה, נזין פנימה את הקוד, ובעצם אחרי שהזנו את הקוד והתקנו את התוכנה, אנחנו מחוברים אל המדפסת בצורה אלחוטית. השיטה הזו היא פחות מומלצת, כי בחלק מהמקרים, לאחר הפסקת חשמל או ניתוק כלשהו מהרשת, לא תמיד המדפסת תחזור לפעולה, לא תמיד היא תתחבר חזרה לרשת, וזה ייצור לנו כל מיני בעיות. באתר מדרג מדורגים טכנאי מערכות תקשורת ואלפי בעלי מקצוע נוספים לפי מאות אלפי ציונים של לקוחות קודמים.